זה נורא קשה לשים את האצבע על הנקודה שבה זה מתחיל להיות מוגזם. כשישבתי שם איתו, אז זה רגיש מאוד לא נכון. והיא ביקשה ממני כל מיני בקשות מוזרות, אבל היא אמרה שזה חלק מהטיפול. כשישבנו בספה, ישבנו במרחק. מצד אחד זה הסבל שלי, ומצד שני זה לפרק אנשים קרובים שאני אוהבת.